מצאת משהו? כלום. את? אפילו לא חצי קפסולה. טוב, בואי נתחלף, אני אעשה סיבוב בחוץ. די, תשחרר את זה, אין שם כלום. באחריות, בדקתי כל פינה. אתה יודע, מאמא, לא מצליח להבין מה זה הדבר הזה שבני ורוגל דיברו עליו. יכול להיות שלא, הם הבעיה. מה אתה יודע על תמר? לא יודע כלום, היא בסדר. זאת אומרת, פעם היא לא הייתה בסדר, אבל עכשיו היא איתנו. איך אתה כל כך בטוח? אולי סתם אמרה לנו. למה שהיא תעשה דבר כזה? היא חברה של אלון, היא רוצה למצוא את בני בדיוק המון. איך אתה יודע מה התוכניות שלה באמת? כל מה שאני אומרת זה שהיא לא בדיוק הבן אדם שהכי אפשר לסמוך עליו. לא יודע, נראה לי שאת סתם נסחפת. שעתיים אנחנו מחפשים פה, הופכים כל מדף וכל אבן. ויצרנו מזה משהו? מצאנו? אני לא אומרת, היא נחמדה. אבל אולי יש לה אינטרסים משלה. או שהיא לא שמעה טוב. מה שבטוח זה שאין שום קשר לסיפור הזה עם בני ואין פה שום קפסולות. סמוך עליי.